נגד מי אנחנו? נגד נווה אפקה. הבאתי את החוט הזה ומצילים. כל הזמן אנחנו נראה אותו באמצע. למה הוא לא מוריד? מרים. כן. מה זאת אומרת? העיתון, בטנטיון. אה, לא, לא. לבן בשנוחו. אני רוצה להיות ראש לשואלים ולא זו נראה. היא אומרת לי שיש לך עוד חצי. אתה יודע לקפות מה שהיא אומרת? לא, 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 שתקל. היית אומרת. לא, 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 יפה. יד לא. כי היית בכל הכל. זהו, אין לכם כדורים? אין לנו. היי. היי. אתה יכול לקלקל לך. אין לך מה שאת רוצה. רק תתחוף עצמך. אין לך מיקרה. נראה מה את רוצה. שתיים. שתיים, שלוש. אהלן. שלום עליכם, בן שלום עליכם, אבן שלום, שלום, שלום עליכם, שלום עליכם,
שלום עליכם. שלום עליכם. שלום, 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 שלום עליכם. כיפק! היי! כיפק חולון! היי! כיפק! היי, היי, היי!